לכולם. פרשת השבוע שלנו, פרשת פנחס, פותחת בתוצאות הפעולה של פנחס שעליה התוודענו בסוף פרשת בלק. ונשאלת השאלה, למה יש פער של שבוע בין פעולותיו של פנחס בסוף פרשת בלק לבין התוצאה, הנה נותן לו בריתי שלום בפרשת פנחס? אולי הדבר בא ללמד אותנו דווקא בעידן הזה, שבהם אנשים חורצים דין וגורל ומנתחים ומחווים דעה על כל מיני פעולות באופן מיידי או לפני שאפילו נגמרת הפעולה, דווקא אנחנו צריכים ללמוד איך להמתין שבוע שלם בין הפעולה לבין התוצאה, לבין לראות מה קרה בעקבותיה. לא למהר, לא לשפוט את עצמנו ולא לשפוט אחרים. לתת לדברים לשקוע, לתת לפעולות, לעשות את פעולותיהם, ומתוך כך להגיע לתוצאה ולהבנה ולניתוח המעמיק של מה הרע בעקבות הדברים שעשינו. כאשר אנחנו נתייחס בסבלנות אל עצמנו, ומתוך הסבלנות הזאת נוכל להתייחס גם בסבלנות אל האחרים ואל פעולותיהם, מן הסתם אנחנו נזכה להרבה יותר שלום ושלווה. שבת שלום לכולם.